אדם שעושה חסד, מהשמיים עושים איתו חסד. מהשמיים זה השם צריכה לידי מיניך. עשית חסד? עשית לפי משורת הדין? לא היית צריך לעשות ועשית? אין בעיה. מחר מחרתיים, כשאתה תצטרך עזרה מהשמיים, ויבדקו אם לא מגיע לך, כדור בנו שם, רגע, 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 אבל גם הוא עשה עם החבר שלו כשלא הגיע. אוקיי. אז תן לו. אתם יודעים, מרן הרב עובדיה פעם אמר פירוש נפלא. אתה רוצה להגיד על כל ישראל. זה לא בדיוק בנושא, אבל זה בהקשר. מה שנקרא מאמר מוסגר. הוא אמר, צריך מה שאומרת, נגיד מהאדם מידה כנגד מידה. הוא אומר, כתוב, שרחוק מרשעים ישועה, כי חוקיך לא דרשו. נכון? זה הפסוק שם. רחוק מרשעים ישועה, כי חוקיך לא דרשו. אומר הרב, מה פשט בזה? מה זה רחוק מרשעים ישועה כי חוקיך לא דרשו? אומר הרב, מה זה ישועה? יש מלך עוזר או משיע או מגן. ישועה, עוזר, עזרה, זה דרך הטבע. עזרה זה דרך הטבע. בן אדם יש לו חום, לוקח אקמול, דרך הטבע זה בסדר, עוזר. האדם יש לו דלקת גרון, דרך הטבע, נותנים לו אנטיביוטיקה, שתבח שם הולד עוזר. זה טבע. אבל יש מלך עוזר ומושיע. מה זה ישועה? מה זה ישועה? ישועה זה מעל הטבע. מה זה מעל הטבע? אתם יודעים מה זה מעל הטבע? בא הרופא אומר, חבוב, אתם רואים את החולה הזה? יש לו 3 שעות לחיות. הרופא לא יודע כמה שעות יש לעצמו, הוא לא יכול להגיד על אחרים. אבל הוא אומר, נגיד, הרופא אמר לפי מה שהוא רואה, לפי כל הממצאים, לפי כל הספירות דם והערכים שלו שיש מולו, זה מה הוא יודע להגיד. האדון הזה יש לו יומיים, לא יותר. אם הוא יחיה עוד שבוע, גג, אני אעשו לו מערוף. כאן צריך כבר ישועה מעל הטבע. הרופאים אמרו את דברם. מה הרופא אומר? הלו, עכשיו? זה לא אנחנו. דבר איתו. אז ישועה זה מעל הטבע, נכון? אוקיי. אומר הרב, עכשיו נפלא, רחוק מרשעים ישועה, למה? כי חוקיך לא דרשו. מה זה חוק? מישהו יודע מה זה חוק? מה ההבדל בין חוק לבין מצוות חוקיות למצוות שכליות? מצוות שכליות, יש לנו מצוות שמעיות, כך קוראים להם, שמעיות זה שכליות. יעני מובן, לא תגנוב, כולם מבינים, לא תגנוב, מה זה, לא מתאים. לא תרצח, כולם מבינים, לא תרצח. לא תנף, כולם מבינים, שמה, לא מתאים, זה דברים לא! זה דברים שבחברה מבינים אותם. אומר הרב, עכשיו מובן היטב, הרחוק מרשעים ישועה, למה? כי חוקיך לא דרשו, למה לא נותנים לו ישועה? זה מידה כנגד מידה. הוא, משהו שלא מובן בשכל, היה מוכן לעשות או לא? הרשע אומר, שמע, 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 תשגע אותי, אני עושה מה שאני מבין. אתם מכירים את אלה? אנחנו עושים מה שאנחנו מבינים. אנחנו שומרים על התורה, אתה יודע, בקצב שלנו, יש להם קצב סלו, הם בקצב, אנחנו מה מבינים עושים? אנחנו לא, אתה יודע, לא דתיים, חרדים, אנחנו... הוא לא מוכן לעשות משהו שהוא לא מבין. תשמע, זה לא מקובל עליי. הוא נהיה גם מקובל זה. זה לא מקובל. מי אתה שתכנית מה מקובל ולא מקובל? זה קבלו בו, כתוב באותו תורה. מה אתה חותך את התורה לחתיכות, קוצים קוצים, כמו שחזל אומרים? מה זה השטויות הללו? אז מה? אז דברים שהוא לא מבין, הוא לא עושה. החוק מרשעים ישועה. ישועה זה מובן או לא מובן? מה הרופא אומר? בדרך הטבע צריך למות? צריך למות. אז זאת אומרת שבטבע צריך למות. ואם הוא לא ימות, זה מעל השכל. ואז הוא גם אני מתנהג איתך בשכל. אתה מוכן לקבל רק מה שאתה מבין, נכון? מה שלא מבין, לא? גם אני אתנהג אותו דבר.